היי חברים, אם אתם בקטע של פילוסופיה, אז אתם חייבים להכיר את ז'אן פול סארטר. בואו נבין ביחד את הרעיונות שלו. ז'אן פול סארטר היה פילוסוף צרפתי, אקזיסטנציאליסט, שהאמין שאנחנו נידונים להיות חופשיים. מה זאת אומרת? זה אומר שאין לנו ברירה אלא לבחור. כל פעולה שלנו מגדירה אותנו. קצת מפחיד, לא? אבל גם נותן לנו המון כוח. סארטר חשב שלחיים אין משמעות מובנית. במקום זה אנחנו צריכים ליצור את המטרה שלנו בעצמנו. נשמע קשה, אבל זה גם משחרר. אנחנו אלה שמחליטים מה חשוב. וזכרו את הציטוט המפורסם שלו. הקיום קודם למהות. קודם כל, אנחנו קיימים, ודרך הפעולות שלנו, אנחנו מגדירים מי אנחנו. אז, תחבקו את החופש שלכם. תעשו בחירות באומץ, ותחיו בצורה אותנטית. החוכמה של סארטר אולי קצת כבדה, אבל היא בעצם קוראת לנו לחיות את החיים במלואם, לפי התנאים שלנו. מוכנים לקפוץ למים?